מה גורל אנשים? אנחנו מגרונום, יום רביעי, היום הכי כיפי בשבוע, 6 בנובמבר 2024, עושה לכם סיור צבעי שלכת בגן האוניברסיטאי בירושלים, הגן הבוטני האוניברסיטאי בירושלים. סתיו, איזה כיף סתיו. ובבוקר שבאתי לפה ראיתי היה קצת יותר אור וזה, אלה סינית. אחד העצים המדהימים, מדהימים, מדהימים לצבעי שלכת. גדל גם במרכז, גם בשפלה, ובטח ובטח שבער. אחד העצים עם ה... באמת, נכנס חזק לארץ, יש לו גם קלונים, יענו ורסיות מאוד מאוד, מאוד מאדימות. עץ חזק, מתאים, עמיד. שוב פעם, אנחנו בתחילת אמצע הסתר, ותראו איזה פריטים יפיפים. נעשה לכם סקירה עם כמה רעיונות לעצי שלכת. במרחב הישראלי אנחנו מדברים על עצי שלכת, צבעי שלכת. יש לנו האדומים, הם תמיד יפים, הם שונים, הם מובהקים, תראו כל הגן ירוק, ואז יש לנו את האדום, אבל יש לנו גם את הצהוב ואת הכתום. אז הצהובים בארץ, עוד פעם, יש הרבה, אבל אני אדבר על מה שאני רואה פה, זה התותים. הנה יש לנו פה תות, ושימו לב איך עלים צהובים, הנה מעילה ירוקה, ירוק לגמרי. ואז פתאום רואים את הקונטרסט, את הניגוד שבין הצהוב, כתום, אדום. אז מי יש לנו שאני ככה זוכר מכיר? ליקוויד אמבר, ואני בדרך אליו, זה עץ די חדש בארץ שאני מכיר, עוד פעם, כאילו מכיר אותו פחות או יותר 10 שנים, יש לו צבעי שלכת מדהימים, הוא מזכיר את העדר. במי שהיה ביפן ואנגליה, שתי מקומות שהייתי ואני יודע לכם בוודאות, יש שם עדרים, זה מייפל בעצם, זה עדר המייפל, זה אחד מהם, אבל יש מאות תתי מין שמדהימים, ולצערי אין לנו בארץ. באמת, לי יש אחד בבית, נדיר בתוך הציץ, אבל כמעט ואין. גינקו ידוע בשלכת הצהובה המדהימה שלו, הנה תראו עוד תות מדהים. אני קורא איזה שלכת רגילה, דולב, פשוט משאיר עלים. אז זהו, אז אני בדרכי אל הליקוויד אמבר, ויאללה, תשארו איתי כבר על הקו. יש לנו שם גם גפניות. בכל אופן, אז ספיון השעבה, אחד היפיופיים, אלה סינית, גפנית משולשת או מחומשת, עכשיו אני אראה לכם איזה, זה שם מתחבא. דווקא הנה פה יש פתאום דולב או ליקוויד אמבר, בואו נראה אותו. זה נראה כמו דולב, אבל זה צבע של ליקוויד אמבר. לדעתי זה ליקוויד אמבר בגלל הצבע, כי דולב לא יודע להגיע לצבעים אדומים. הנה חלקת הליקוויד אמברים. אוקיי, אז זה העצים שרציתי להגיע אליהם. ליקוויד אמבר לבני. יש כמה מאפיינים שאי אפשר לפספס אותם בליקוויד אמבר. לפעמים יש שלכת והרבה אנשים מתלוננים, נושרים לי עלים בצבע ירוק. כן, גם זה קורה. הרבה פעמים אנחנו צריכים, כשיהיה קר בלילה, בשביל שהעצים יעדימו. אז שימו לב איך עץ אחד ממש אדום, עץ אחד ערום לגמרי, עץ אחד חצץ, חצי ירוק, חצי אדום. זה הליקוויד אמבר, יש לו עלים כפניים. מזכיר קצת דולב, הוא מזכיר בין דולב לעדר, תראו את העלים שלו איזה יפים. ליקוויד אמבר לבני, אי אפשר לפספס את הפרי שלו, כאילו זה ממש פעילות יצירה לקחת אותם, הם מתייבשים בשחור ולצבוע אותם בספריים. תראו איזה צבעי שלכת יפים, וגם שהוא ערום לגמרי, יש לו איזשהו סימן היכר, כמו איזה התנוונות על הענפים, אני לא רואה איזה פה, אבל הרבה ענפים שלו הרבה פעמים מקבלים מוטציה כזאת. פה אני לא רואה איזה כמעט. אז זה הליקוויד אמבר, באמת אחד העצים הכי יפים לצבעי שלכת. גם גדל בשפלה, גם בער, גם בשפלה, בסך הכל עמיד. אין לו כמעט, אני לא מכיר לו כמעט מחלות. באמת עץ מומלץ לצבעי שלכת. אז היינו בספיון השעבה, ליקוויד אמבר, אלה סינית,
ועכשיו אני... ותותים זה בצהוב, גינקו שזה עץ שגדל מאוד מאוד לאט, גם עוד מעט אני אראה אותו פה. תמיד הסיורים בירושלים, אני מתנשף כאילו אני רץ איזה מרתון. ומה עוד אמרו לי פה המגניב להלאה? קוטינוס, אנחנו נראה אותו בבריכה. אז יאללה, בואו נראה את הגפנית. גפנית משולשת, יש לה שלוש עונות בעלים. גפנית מחומשת, העלים יותר כמו של הליקוויד אמבר, אבל חמישה קצוות בעלים. פה יש צבע ורדרד כזה, אתם רואים אותה? מה אתם אומרים, משולשת או מחומשת? בואו נראה, היא מחומשת. אמרנו חמישה על עלים. 1, 2, 3, 4, 5. זה הגפנית המחומשת. צבעי שלכת מדהימים, גם בשפלה. כמובן, אם המקום הוא נורא נורא חם, אז היא לא מגיעה, ישר נושרת מירוק ליבש. אבל באזורים הקרים, וגם בשפלה, אני רואה זה הרבה פעמים, מגיעה לצבעים מדהימים. עכשיו, ככל שיותר קר, לילות קרים ובלי גשם, בלי מה שקורה, שאני לא רוצה להרוס את זה, אבל אם יהיה עכשיו איזה מכת גשם או ברד, זה פשוט יפיל את כל העלים, ואז הלכה לנו הצבעי שלכת. לכן העונת צבעי שלכת נורא משתנה. אז שימו לב, כיסוס ירוקד רב שנתי. דולבים, יש להם, אמרתי, צבעי שלכת ככה איטיים, ונמצא לכם את הגינקו. בואו נחפש, הנה אלון מולנו, ואין בו, כאילו הוא צהוב לגמרי, וזה ממש מדהים ויפה. עוד משהו שמאוד מאוד אופייני, שאני לא כל כך קורא לו צבעי שלכת, אבל זה כן מתחבר. זה הפריחה של הדגנים. תמיד בהקבלה לעונת השלכת, כל הדגנים האלה פורחים, החל מה... לא יודע אם זה ספציפית סופים, אבל אני קורא להם דגנים. אני זוכר זה מיפן, זה היה... גם הגעתי בסתיו, והפמפס כאילו פורח שם. ורואים המון המון פריחות דגניות, ופה אני דווקא אראה לכם את הקוטינוס שבאמצע הבריכה, שבקיץ הוא היה ירוק, ואפשר לראות אותו שם גם. מדהים. אז זהו, אני אעצור את הסרטון כרגע, כי לטייל פה זה אינסופי, וימשיך ליהנות לי. אם יהיה קטעים יפים, אני אחפש לכם את הגינקו ועוד כמה צבעי שלכת מדהימים. אני אלך גם מאחורה לקוטינוס ואני אצלם לכם אותו מקרוב, ואני אראה לכם. אני אחבר את הסרטון, קצת קשה לי לחבר, אבל נראה איזה. אז באמת, שבוע הבא, מקווה שהסרטון יעלה עד אז, יום רביעי. אני יודע שיש פה סיור בגן הבוטני בשעה 2:30, זה רק מישהו אמר לי. לא רוצה להבטיח לכם כלום, אתם מוזמנים לפנות לגן הבוטני, אוניברסיטה בירושלים, ולשאול אותם על זה. אני יודע שיש פה שבוע הבא סיור צבעי שלכת, ממליץ בחום, בחום, באמת, כאילו, בדיוק עברתי פה בבוקר, אמרתי, וואי, אם יש לי חלום, זה לגור ליד גן בוטני, לקום בבוקר ולצאת לטיול בגן הבוטני. תראו פה את הפריחה, את הפרי היפה, הנה הקוטינוס, שרואים אותו ממרחקים בלב הבריכה, שעכשיו היא מנקים אותה בגלל החורף. אתם רואים, לוטוסים לא מתים, פשוט מתייבשים כיכר והם ילבלבו מחדש באביב. תראו את הקוטינוס, איזה יפה הוא. יש לנו צמח שמעבר חלבלוב דמוי קוטינוס, אבל זה קוטינוס. בסדר? זן גרייס. אני פחות מכיר את הזנים, אבל זה היפיוף הזה. באמת, כאילו, מה שנאמר, מונומנט. באמצע הבריכה, הכתם האדום הזה, מדהים, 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 מדהים. וזהו. טוב, עוד מעט נעשה עוד כמה מקטעים וניפרד. ביי בינתיים. טוב, פה
פה יש לנו תות אדום, אבל הוא צהוב. צבעי שלכת מדהימים, צהובים, מדהים. תראו איזה יופי זה נראה, ממש השמש עוד שנייה שוקעת, רואים את כל הגן, כל ירוק, ירוק יאה, ופתאום צהוב הזה של הליקוויד אמבר. סליחה, הוורוד הזה של הליקוויד אמבר, וורוד אדום. אז תחשבו שכאילו מבחינה תכנונית היה פה אחד ופה אחד ופה אחד, זה מופע מדהים. טוב, אז זה הגינקו בילובה, וזה שוב הדגנים שפורחים בכל עבר, וזה יפה כזה עם הרוח שהם מתנפנפים. תראו את, את הדגנים. זה הגינקו. אני מכיר את זה מקוריאה, לא הייתי, פשוט ראיתי סרטונים. היה אחד היעדים שלי לטוס לקוריאה, לראות את השלכת של הגינקו. זה שדרות, כמו פריחת הדובדבן ביפן, או השלכת של הדובדבן. אתם רואים את הצהוב הזה? כל העץ נהיה צהוב, שוב. עץ פחות נפוץ בארץ, אבל שימו לב, עץ בירושלים, גינקו דו-מונתי, נשתל ב-1000, אין מצב 69, 1986, יותר הגיוני, לא מכיר את הטווח הזה, רגע, כן, אז הגיוני משנת 86, אני בן ב-84, אני בן 40, זאת אומרת שהוא בן 38 שנה, כן, סביר לגיל הזה. אבל זה עץ כמה, פחות מ-10 מטרים לכל הגודל הזה. אז גם גינקו ידוע כצבעי שלכת. אני לא מדבר על השזף פיסרדי, כי הוא כל השנה אדום. אני אמרתי, בואו ניתן לכם את האלה שמאדימים, ירוקים כל השנה, ומאדימים או כתומים או צהובים בשלכת. אז זהו חברים, אלה היו כמה רעיונות לצבעי שלכת. ננדינה יודעת להאדים יפה, ראית אותה גם ביפן, הם מתים עליה, על הננדינה. ככה אולי לסיום נמצא שם איזה משהו. פחות מאמין שזה אלה סינית. אולי כן? כן, זה קלון ישן, כי אלות סיניות החדשות, כולם אדומות לגמרי. זה כנראה אלה סינית מזן ישן, שרק חלקה מאדים, או בהדרגה או בקור כבד יותר. גם זה מופע שיש לנו סתווי. מדהים. נגמר לי האוויר. ויש עוד פעם, זה שזיף תרבותי, גם צהוב יפה. הנה נפנה כיתה. עוד אלה סינית. נוודא שזה אכן זה. תמיד אני מתבלבל בין האלה למילה, אבל כן, זו אלה סינית. אבל שוב, זה קלון, יענו זן, שהוא פחות מאדים. רואים אותה? ושוב, אזור קר בירושלים, והיא פחות אדומה, רק הקצוות של האדומים. יכול להיות שעוד שבוע, שבועיים מתאדים לגמרי. זהו. חמצן. יאללה חברים, תהנו. אין כמו יפן בצבעי שלכת, כאילו אנשים טסים במיוחד ליפן בעונה הזאת, אנחנו פחות או יותר על אותו קו רוחב, בשביל לראות את השלכת. אפשר גם בארץ, אדריכלים מתכננים, תוסיפו את זה למחשבה. צבעי שלכת, רן החום אגרונום, יאללה ביי.